אנחנו מתחילים את התוכנית בהבים הערב טוב עירית לינור. אוי, אני עם מסכה. את לא עם מסכה? רגע, אבל... כן. תדאם. תדאם. טוב, עד שתתארגני, ערב טוב יעקב ברדוגו. ערב מצוין. קודם כל, ברוך הבא לערוץ 20. ברוכים אתה כוח. ברוכים הנמצאים. שיוסיף הרבה אם ירצה שם לערוץ, ותודה שהצטרפת אלינו. ברוכים הנמצאים. אנחנו נתחיל לשאר את השידור. אם, אתה יודע, לפני הציוץ הראשון, עירית, מה שלומך? שלומי, בסדר גמור, קצת מרת נפש. למה את מרת נפש? בגלל שאני עוד לא התחסנתי. אני קבעתי תור למחר. חודש, שנה אחת מפרידה ביני לבין הזכאות לחיסון. וזה שאמרת שאתה מתחסן מחר, אז אני עוד יותר מרת נפש עליך. מה, את כל כך רוצה להתחסן? אני עושה את זה ברגש מעורב, שתדע. קצת פוחד. קצת פוחד, אני יודע. נו, בגלל שאתה בחייך, שימון, יש לך איזה דברים שמז'אנר הבחורה שואל אנשים, איזה מזל אתם, בואי ואיזה, איזה מתאים לזה, ואיזה מתאים לזה. ברור שתפחד מזריקות. טוב, בואו נתחיל עם הציוצים, אני ישר התחלתי לחטוף מהירית, ונראה לי שזה רק ההתחלה. בואו נראה איך התקשורת האמריקאית מתייחסת, כי בישראל אנחנו לא רואים את זה, להישג הפנטסטי של מדינת ישראל בנושא החיסונים, כי האמת, אני עוד לא סבתי מזה, אז אתם תסבלו, וגם עירית תסבול. בבקשה, יונתן, אם הוא איתנו. Hello, I'm Dara Brown. Here's what's happening. Israel has administered the COVID vaccine to more than 10% of its population. By contrast, the U.S. has vaccinated less than 1%. Israel's average daily number of vaccine doses is more than 10 times that of the U.S. In Tel Aviv, overjoyed medical staff welcomed their very first vaccine delivery. Around the world, the race to vaccinate is on. At the front of the pack, Israel, where 12% of the population already received their first dose. So far, the U.S. vaccinating only about 1 in 100 people, far behind Israel, which has already vaccinated 12 in 100 people. More than 10% of Israel's population is vaccinated against COVID. By contrast, the U.S. has vaccinated less than 1%. Better than Canada, worse than the U.K., and a lot worse than Israel. A little better than Canada, worse than the U.K., 12 times worse than Israel. Israel is aiming to vaccinate its entire population by March. Israel now leads the world in vaccinations per capita, the U.S. in fourth place after Bahrain and the United Kingdom. The Jewish state is currently leading the world in total number of people vaccinated per 100 residents. Other countries, most notably Israel, are outpacing the U.S. when it comes to vaccinating their populations. Israel is moving ahead with its vaccination campaign rather at full speed. More than 1 million people there have already been... עירית. כן. האמת, תשמעי, יכול להיות תקריא לי פרובינציאלי, אני רואה את זה, ליבי מתרחב, איך את מרגישה שאת רואה את זה? תראי, אני לא צריכה את התקשורת האמריקאית בשביל להתפעל, ואני חושבת שההתלהבות פה היא כללית, ואנשים מרגישים את זה, ואנשים באופן בכללי רוצים להתחסן. חיסונים הם משאב שאנשים מסתערים עליו. כל העולם מנסה להשיג את זה. כן, כל העולם, וגם פה בישראל אנשים נוסעים ליישובים מרוחקים בשביל ללכוד כמה עודפים בסוף יום החיסונים, ומנסים את מזלם, ופותחים קבוצות פייסבוק. את אומרת, אנחנו סתם יותר מדי נותנים יחס לכל החמוצים בתקשורת? תראה, התקשורת, כל דבר שעולה כאן על סדר היום, למרבה הצער, גם הקורונה, הוא הפך להיות פוליטי וכלים לניגוח פוליטי. התקשורת לא משתגעת על ממשלת נתניהו בכל תצורה שלי. אבל היא משתגעת מההצלחות שלו. בוא נגיד שהיא לא נוטה לגלות התלהבות, אבל אנחנו יודעים שזה בגלל ברל כצנלסון, וכמו כן אהובתו, שרה שמוקלר, שהייתה רוקחת ואחות, לא צוחקת, מתה מקדחת בגיל 30, ברל כצנלסון, זינק אל קברה הפעור. חיים רמון אתמול הוכיח יפה שזה לא השמאל ולא מפאי, זה הוא, אבל בואי, את אמרת שכולם מתלהבים, בואי תראי מצג בדרום תל אביב, אני לא בטוח שכולם מתלהבים, גם מזה הייתי באלם, אבל מהצד השני של האלם. בבקשה, יונתן, בואו נראה. כן, את רואה את זה, עירית? כן, אנחנו רואים... זה בובה של ביבי, בנימין נתניהו, ראש ממשלת ישראל. זה לא בובה של ביבי, זה בובות של חלונות ראווה. כן, אבל תראה מה כתוב עליו. כתוב שם, ביבי, נדמה לי, נטשת אותנו, משהו כזה. זה מחאה של בעלי חנויות ברחוב יפו בתל אביב. אבל זה מסוג הדברים, בואו נאמר ככה. אחד הדברים שאני חוזה בהם בשנים האחרונות באכזבה רבה, בגלל שאני הרי באתי מהשמאל, מתוך ההנחה שערכי השמאל, שהם חופש ביטוי והסתייגות מהסתות למיניהם ומטרמינולוגיה רדיקלית, זה ערכים שהם טבועים בתוכו והוא רוצה להפיץ אותם לכולם. מתברר שלא, אנחנו יודעים שמה שנחשב הסתה, אם ימני אומר או עושה,
אז הוא אפילו לא מזיז גבה אם שמאלני יעשה משהו חמור בהרבה. וכן, אז חבלי תלייה וכאלה, ובובות שכתוב עליהם ביבי, זה מחאה. זה לא ביבי, איך יודעים שהיא באה מסון? זה לא ביבי, זה בובות שכתובים עליהם ביבי. אהבתי. אני מנסה למצוא את החיובי וללמד זכות על כל אדם. יפה, בואי נעבור לבשורות מסמכות ונעזוב באמת את השטויות האלה, שכל מיני אנשים שמילא חוסר הכרת הטוב, זה וולגריות לשמה, אולי אפילו יותר מזה. קוראים דברים גם בשכונה שלנו, במזרח התיכון, ואני מדבר על הפריצת הדרך עם קטר של כל העולם הסוני כמעט, בעיקר בחצי הערב. בואי נראה את התמונות האלה שהן נחשבות לפורצות דרך. בבקשה, לא מספרים לכם. בבקשה, כן, זה ציוץ של שמרית מאיר. וואו, בארץ לא כך מתעסקים בזה, אבל זה בום אזורי ענק, קשה להגזים בדרמטיות של החיבוק הזה בין מחמוד בן סלמן לאמיר קטר. דמיינו לצורך ההשוואה את אבו מאזן מחבק את סינואר, יודעים מה, את אבו מאזן מחבק את ביבי. תשמע, אני פה לא יודעת כמה... תראי, זה אל-ג'זירה, זה פריצת דרך רצינית מאוד. נכון. כמעט, אין מי שיעמוד עכשיו מאחור הפלסטינים. קטר עדיין מממנת את החמאס, ועדיין מממנת את אל-ג'זירה, זה חלק מההסכמים, זה לא רואים את זה, אבל זה חלק מההסכמים. אז אני אסמוך אותה? MBS לא היה הולך לשם, ו-MBS, אם לא היה באמת קורה משהו. והדיבור הוא שזה עשוי, שמרית מאירי אישה רצינית. נכון. הדיבור הוא שזה עשוי לסלול את הדרך גם לפריצת דרך מקומית פה, ואני אומר לך, אני אגיד זה פה ליד יעקב ברדוגו ידידי, יוצא לי מדי פעם לשמוע את נתניהו בכל מיני אירועים, לא משנה איך, נתניהו נשמע לי מרוצה, אני לא יודע למה. ברור, הוא התחסן, ואני לא. נראה לי שיכול להיות שיש עוד סיבות, יכול להיות שאנחנו נדע אותם בהמשך, בינתיים עיתון הארץ מתעסק בדברים החשובים, בואו נראה במה עיתון הארץ מתעסק. בבקשה, יונתן. בבקשה, יריתי. כן, זה מאמר דעה של בית מיכאל, שהוא מדבר, כל המתנחלים כולם ללא יוצא מן הכלל, הם בחזקת פושעי מלחמה, כך קובע החוק הבינלאומי, ו... כל דברי התרעלה, את מבינה למה הם כל כך מנותקים? זה... הארץ הוא שופר של השמאל הקיצוני, שבעיניי הוביל את כל המחנה המפואר הזה, צריך להגיד, שיש לו הרבה הישגים והרבה זכויות, למצב ש... כי הימין בין 75 ל-80 מנדטים? כן, תראה. את לא מתלהבת כמוני. אני אגיד לך ממה אני כן מתלהבת. זכותו של עיתון לנקוט בקו מערכתי ומאמרי דעה שהמתנחלים, קובע שהמתנחלים פושעי מלחמה, הם לא נחשבים פושעי מלחמה לפי החוק הבינלאומי, בהנחה שישראל מקבלת את החוק הבינלאומי ואת פסיקותיו בקשר להתנחלויות. אנחנו יודעים שמדינת בינלאומיסטן אינה מידידותיה הגדולות של מדינת ישראל. העניין הוא שהארץ, אגב, כמו כלי תקשורת אחרים, נתמך באופן אקטיבי מהתקציב הציבורי. זה המדינה משלמת לפקידים בכירים. וממשלת הימין, כן. שלא עשתה סדר. והמדינה איכשהו היה צריך להיות מימון כלי תקשורת, או יותר נכון פרסום בכלי תקשורת היה אמור להיות לפי התפוצה שלהם, אבל המפתח הזה לא מקפידים עליו, והארץ מקבל מימון ציבורי הרבה שהוא לא אמור לקבל מעבר לכוחו יחסי. וגם אני חייבת לומר, רק למען הגינות, אני חושבת שהמדינה לא צריכה להתעסק בדברים האלה, ולא כן, ברור, מצד שני לא לתעדף את הדבר הזה, ולא לתעדף, ואם כבר כן, אז בטח לא לתת עדיפות לעיתון שזה הסיפור שלו. את יודעת מה, בואי נמשיך הלאה. יש עוד? זה בסדר? זה מעולה. אני עושה לך, אני עושה לצופים ולך, אנחנו עושים ביחד. כן. מעבר על מה שקרה היום, איכשהו לנסות לגעת. בבקשה, יונתן. אלה השרים, אבל היום ככה באחת משיחות הרקע שעשיתי עם חבר באופוזיציה, הוא אמר לי, האמת שאני חושב שצריך לסגור את מערכת החינוך, אבל אני באופוזיציה, למה שאני אגיד את זה? ההורים לא אוהבים את זה וזה לא פופולרי. זה מה שאנחנו רואים. בבקשה, עירית, אני פה הייתי גם שמח לשלב את ברדוגו לגבי הפוליטיקה. אני שמח שאני הגעתי להיות הציץ בתוכנית. לא, אנחנו שומרים אותך על זה, אחרי השטויות שלנו, נכניס אותך בכלל. להגיד מה אמרת לי בהתחלה? מה אמרתי? אני רוצה לדבר על משהו מסוים. לא, אני יכול לדבר על הכל. אז נו, יעקב, אני אשמח. שרק שנעשה... לא. דרך אגב, מה שאנחנו ראינו עכשיו, אין דבר יותר, מה שנקרא, מחמיר לב, אבל כל כך פוגע בנו, מאשר הסיפור הזה של בני גנץ, שבעצם גרר את ישראל במשך 10 ימים בגלל רם שפע, שנטש אותו וזרק אותו איך נגדיר את זה? פוליטיקה קטנה. פוליטיקה קטנה, אבל אנחנו כציבור 10 ימים משלמים כל 1,000 חולים, 10 מתים. זה מספר הקורבנות שלנו משבוע שעבר. כל 1,000 חולים שנתווספו בגלל שכיתת ה' עד י'
בגלל רם שפע, וזה לא החלטה פוליטית, ובגלל בני גנץ, שהוא קיבל החלטה שלושה ימים קודם, שינה את דעתו. אף אחד לא מבין למה, אבל הוא הבטיח לנו פאודה, הוא הבטיח לנו כאוס, הוא הבטיח לנו איזושהי נפילה בגלל הפוליטיקה הקטנה, והוא עושה אותה. עכשיו, אני לא מאשים חלילה מישהו מסוים. תשמע, פה דפנה ליאל מדברת אפילו לא על בני גנץ, ונכון, המניעים הפוליטיים שלו פה נחשפו, היא מדברת על חבר כנסת מהאופוזיציה, העניין של לפתוח או לסגור את מערכת החינוך, שאחראית באמת להגברת התחלואה. ששה ביטון. עמדה פוליטית לחלוטין. לחלוטין, עומד שם רם שפע, אין לו שום גיבוי משום שום איש מקצוע, עומדת ששה ביטון בטלוויזיה ומטיפה לכולם. אתה יודע מה? גם גדעון סער הוציא ציוץ, אסור לסגור את מערכת החינוך. סליחה, מה, אתם יודעים יותר טוב מאחרים? ועכשיו שאנחנו 8,000 נדבקים, זה 80 מתים. איך שלא תסתכל על זה, 8,000 היום, 8,000 מחר, כל יום 80 מתים, והכל בגלל פוליטיקה? אז מה? אז בוא, אמרת על ששה ביטון, בוא נראה את הציוץ שלה, ואני רוצה שתתייחס גם אליו. בבקשה, אני רוצה שתגיש מודע פה, יעקב. לא, אני בכיף. בבקשה, יונתן. בוא, יעקב, תקרא בבקשה גם. לא, זה קריאה זו שלכם. אנו עדים שוב לחשל ניהולי חמור שמתווסף לעוד כשלים רבים בניהול המשבר. 65 המתחסנים מתחת לגיל 60, לא נכון? למה ישר את הורסת? כי חוסנו בסביבות ה-65 מעל גיל 60. בעוד הקשישים ועובדי ההוראה ממתינים לתורם, עובדי ההוראה, התורם באמת עוד לא הגיע, הם תודפו אגב גם כן בגלל לחצים פוליטיים והלחץ לפתוח את מערכת החינוך. מתחסנים המקורבים, היכן התיעדוף? מוטב שהממשלה תתעסק בלחסן את האוכלוסייה בסיכון ולא בהצטלם עם מתחסנים. האוכלוסייה בסיכון, אגב, נדחתה מפני כל מיני מתועדפים פוליטית. נעלה זאת לדיון, לא נעבור לכך לסדר היום. היא מחקה את הציוץ הזה. היא מחקה את הציוץ הזה, כי הציוץ הזה לא נכון, יעקב. הזכרת אותו. כי בוא נגיד ככה, תראה, ששה ביטון פרצה לעולמנו בטעות פטלית של הליכוד. אי אפשר לקחת את זה מהידיים של הליכוד. ידיים, קודם כל שיריין אותה ברשימה. אני אתן לך פה נקודה. כשהיה את הוויכוח בין, איך קוראים לשר ההוא? כחלון, כן? ההוא, כחלון, אתם זוכרים אותו? נתניהו רצה, אני נותן לך פה גילוי, שאלי כהן יחזיק את התיק של, של כולנו, הוא יהיה נציג כולנו ברשימה, וששה ביטון תהיה ברשימת הליכוד. למה? כדי שהיא לא תעשה את הפעולות האלה שהיא עושה עכשיו. מי התנגד לזה? כחלון. כחלון יצר את המצב הזה, זאת אומרת, כבר אז הוא השאיר את הפוטנציאל הזה, את המרעום הזה, את המוקש הזה שהתפוצץ לנו בהמשך, ולאחר מכן הם נתנו, אנחנו בעיצומה אבל של... אבל יעקב, היא מזוודה בכללי, שמים אותה במפלגה אחת, ואז מזיזים אותה במפלגה שנייה. 100%, אבל זה על חשבוננו, עירית. לא, אני היא, אומרת, מה... מדובר חשבון, בחיי אדם. מדובר לא רק בחיי אדם, תראי, היא באה, ואחרי זה לא, היא קיבלה... לא, למה היא תקשור, אבל עכשיו היא בליכוד למה בכלל? נתנו, היא לא בליכוד. היא אומר לי גם כחלון שהיא גם לא בכולנו. אני אומר לך, יש לי אס-אמסים שהוא אומר שהיא גם לא בכולנו. איפה היא? היא פתאום מצאת עצמה, אבל לא. ואז בא הליכוד, תראה, אני לא אנקה את הליכוד משום נקודה. ונותר רק ועדת הקורונה. אנחנו בעיצומה של המגפה, הוועדה הכי חשובה בכנסת, הוא נותן לה אותה, ואז היא עושה לו פאודה. כאוס. מייצרת פה את המציאות, כי כבר אז היא יוצרת את הסיפור העתידי. עכשיו, ברגע שאנחנו מבינים את זה, כשאנחנו רואים אותה עומדת בטלוויזיה מול פרופסור ברבש, באמת אפשר להגיד ולזלזל, היא אומרת לפרופסור ברבש, כן, שהוא קורא לה להקת הכל סבבה, כן, זה הלהקה הזו. הוא צדק כמובן, אנחנו זוכרים והיא טעתה. אבל אנחנו שילמנו בקורבנות. אנחנו שילמנו בקורבנות. וזה לא קורבנות השלום. אבל תחשוב על איזה יופי זה. השלום. אבל היא ישבה מלא באולפנים. והתקשורת עפה עליה, ורם שפע, ואיפה כולם? רם שפע, וכל חסרי אחריות שהסבירו לנו כמה גנץ חשוב לקורונה. אבל אני רוצה לעבור אותך לפוליטיקה, ברשותכם. בואו נראה ציוץ על בני גנץ, ובואו נתחיל להיכנס לתוך הקרביים של הסיפור של היום. הרומן המעניין ואפילו המוזר, בן גנץ, ימידה וכו' וכו'. בבקשה, עירית, שי פרידמן. כן, גנץ היה שותף לקמפיין האנטי-דתי שקרא להדיר מפלגות דתיות. היום הוא מחזר אחר נציג המפלגה הציונית. וצריך להגיד, נפתלי בנט וימינה לא מכחישים את זה, סמוטריץ' שותק. לא, הילד שקד הכחיש את זה, נפתלי בנט שותק, עוד לא הספיק. מי שמכחיש את זה לא אומר אמת. אוקיי. מי שמכחיש את זה יהיה אשר יהיה, בלי לפגוע בכבודו. תן לי שנייה בשאלה, ירים לך. לא, זה רק אמרתי לעירית. האם נכונה סבירה שהסיבה העיקרית למיזוג, הניסיון הדיבור בין שתי הכוחות האלה, זה הנדוניה של 20 מיליון שקל שגנץ יכול להביא לימינה
הנהנקת תחת חובותיה. בין השאר, בין השאר, הסיפור של הכסף הוא סיפור שנפתלי בנט שם אותו על השולחן, 20 מיליון שקלים, דרך אגב לא ילכו לכיסוי חובות, אל תדאג, ילכו לבזבוז, למחות, אבל לא זה הסיפור. אז מה הסיפור? הסיפור המרכזי הוא שנפתלי בנט חוזר לימין החדש לסיבוב א', הוא שוב פעם מגיע למצב הזה שהוא רוצה להשתמש בציונות הדתית, אם בסיבוב א', הוא היה מספיק אגון, להגיד, לא, נמאס לי ממכם מהרבנים, נמאס לי ממכם מהציונות הדתית, לכו לדרככם, אני הולך לדרכי, אז הייתה לו הגינות. היום הוא מבין, יש לו את הטראומה של הסיבוב הראשון, היום הוא מבין שהוא צריך ללכת עם להרגיש בלי. איך הוא מייצר את זה? הוא רוצה לייצר על ידי חיבור של הציונות הדתית, דרך אורבך, דרך הבית היהודי, להכניס אותם אל תוך הבית שלו. זה הכנה ולזרוק את סמוטריץ'? לא הכנה, זה זריקתו של סמוטריץ' החוצה. זה משתלב הכל עם כל התהליך הזה. נפתלי בנט בונה את זה די מסודר, כולל בחתימה אתמול. שנייה, רגע. כן. מעניין מאוד. לא. רגע, בבקשה, בבקשה. אני מפנה אליו שאלה, אפילו לא הולך לנאום בעצמי. לא, לא, זה דווקא מעניין. איך התוכנית המסודרת הזאת משתלבת עם מי שהיום לדעתי נטשה אותו, אחת מתוך חברות כחול לבן, נשארו שלושה, ומרב כהן עזבה ונשארו שניים. איך בנט עם התוכנית הסדורה הזאת חושב שגנץ הוא נכס אלקטורלי בשלב הזה של חייו? בנט מביא כסף, גנץ מביא כסף, אבל הוא גם מביא לו את החלום הראשון של נפתלי בנט, של הימין החדש, שהוא רוצה מפלגת מרכז, איזה מפלגה פן שהוא ישראלית. יוכל, הוא יגיד, בדיוק אני... פן, כאילו פן ישראלית כדי לכבוש את המערכת. זה זריקתו של סמוטריץ' החוצה. סמוטריץ' לא מבין את זה, יעקב. אני מקווה שעכשיו הוא יבין, ואני רוצה לעשות לך עוד דבר אחד. אבל מי יגיד לבנט שזה רעיון לא כל כך טוב? אני אגיד לו שזה רעיון נורא. למה? כי א', הציונות הדתית היא הבסיס שאיתה הוא צריך ללכת, הוא שילם על זה פעמיים במחיר, במחיר מאוד כבד. ועכשיו אני אגיד לך עוד דבר אחד. הוא חושב שהוא יכול להיות ראש ממשלה, אבל שהוא מעמד ריאלי לראש ממשלה. והמשחק של נפתלי בנט, במשחק הזה, שבשבועות האחרונים, ואני מודה, גם אני התפתיתי לתוכו, ופרשנתי אותו, שהוא אמר, אני לא בקטלו נתניהו, אני, יש לי את הדרך שלי, אתה, גדעון סער, מביא שנאה, ואתמול הוא חותם עם גדעון סער. ובנט מביא כלום. ידע כל מי שמצביע לבנט, שאותו קול שלו יביא את המנדט לקטלו נתניהו. זה מה שחיים רמון אמר אתמול, שהכל סגור, בנט, ליברמן, גן, צער, הכל שר ורק לא ביבי. אני, בוא נגיד ככה, אני מאוד אוהב את חיים רמון, אני לא נתלה בו, הערכות הפוליטיות של חיים רמון, בעיניי, אתה לא מסכים עם זה? אני מסכים עם האמירה שמי שמצביע, נפתלי בנט היום, הוא אומר, אני ממקד כוח בליכודניקים, ליכודניק שיצביע בנט, או איש הציונות הדתית, ידע שהוא זורק את סמוטריץ' והוא הולך למרכז שמאל. לא, הוא נותן את הקול שלו לקאט, לא נתניהו, זה לא מרכז שמאל, זה הרבה יותר למפלגה שחרתה על דגלה את השנאה ואת החרמות, בלי נתניהו והליכוד, בלי חירות ומקי, אמר בן גוריון, אביו היה... הילד שקד, לא משתגע מזה? לא, אבל אתה יכול להגיד חירות ומקי כשהמפלגות הן קטנות, אתה לא יכול להגיד, זה לפסול את הליכוד, מפלגה ש... זה בדיוק ההפך, נכון, זה המיעוט פוסל את הרוב. גם בלי חירות ומקי, חירות הייתה המפלגה שקראה תיגר על בן גוריון עוד בימי האצל ואחרי זה בהקמת המדינה. בואו נעזוב את ההיסטוריה שנייה, הילד שקד. תראה, הילד שקד בתוך העניין הזה היא, לפי דעתי, אם היא מסכימה למהלך הזה, היא הרי תמיד נקרעת בין החברות והאידיאולוגיה שלה עם בצלאל סמוטריץ' לבין קטלו נתניהו. יש לה רומן לא מסודר עם קטלו נתניהו, בעיקר עם אביגדור ליברמן. עצם השתיקה שלה אחת, או שהיא נכנעה למהלך הזה, והיא נכנעה כי היא לא בקטלו נתניהו. היא לא בסוף, לא שם, אבל לפעמים מקבלים את עמדת המנהיג. אפשר להביא לך רעיון מטורף? בוודאי, אני אשמח לעשות אותו. מה דעתכם שגדעון סער, ברור. מה דעתכם שגדעון סער פונה לילד שקט ואומר לה בוא אליי? לא תלך. לא תלך? אין לגדעון סער מחיר לשלם לילד שקט. אין לו מחיר, אין לו מחיר, נפקה לילד שקד בתור קאפל של נפתלי בנט, היא הרבה יותר חזקה. אני לא בטוח שהוא רוצה אותה, הוא לא רוצה אותה, הוא לא רוצה אותה, הוא חיפש מספר שתיים אחרים. כך בהגדרה, אבל היא הכריעה אותו לפני כחודש, היא הכריעה אותו והוא הלך לאולפני הטלוויזיה, את זה הוא סגר. אבל הוא לא רוצה את בצלאל סמוטריץ', הוא כן רוצה את המרכז, הוא כן רוצה את הציונות הדתית,
כנועה. יש לי שאלה אליכם, בעיקר לשימון. בציונות הדתית. במחילה, יעקב, בגלל שאתה רואה אותו, זה מדובר בחתכת מתנחל, כן? הוא בא מהמגזר, שזה בעיה מאוד חמורה. לשעבר לפחות, כן. למה המגזר חושב שיש לו 20 מנדטים לחלק לשלושה גושים שונים, ושאם כולם אפשר להרחיב קואליציה? מה הסיפור שלכם? נפתלי בנט, אני שמח על השאלה. לא, מה שנקרא הציונות, המפדלניקים. הציונות הדתית. שנייה, שאלו אותי, נפתלי בנט, זה היה נכון, את הרגשי נחיתות ואת הדבקות ואת הרצון של חלק ניכר בציונות הדתית להיות בכל מקרה מחיר להתקבל ולהיות חלק מהפן ישראליות. וכמה שבנט ומפנה להם את הגב, אני מסכים כל מילה שיעקב אמר, והוא הולך לדרכו והוא עושה זה משהו סמלי, הוא לא סופר אותם, הם היום לדעתי לא מעניינים אותו. לא, בסיבוב א' הוא היה אגון, עכשיו הוא לא אגון. היום זה אחרת. עכשיו זה לא אגון. הם עדיין נדבקים אליו, ואת רואה גם עיתונאים מהציונות הדתית, עדיין... שזו התקלה הגדולה ביותר. אבל הוא חושב שיצביעו לו ברעננה ובתל אביב. בוודאי, יצביעו לו. לא, עכשיו, אם סמוטריץ' לא ידע... אלא אם כן סמוטריץ' יעזור. אם סמוטריץ' לא ידע להשכיל, לקחת כרגע את הידיים אחת משתיים, או לכפות את דעתו על נפתלי בנט, ונפתלי בנט אין לו בייס, עם כל הכבוד לכל מה שאתה מדבר, אין לו בייס. הוא פריך לא פחות בלי סמוטריץ' הוא גומר לדעתי בחמש. אולי אפילו לא עובר את אחוז החסימה, היינו בסרט הזה. היינו בסרט הזה, ויכול להיות שגם את אובדן שלטון הימין יהיה עוד פעם אחת וכבר לא יהיה תיקון, ונפתלי בנט, נפתלי בנט כמו נפתלי בנט, קופץ לו הבנט. ובנקודה הזו... כי לפני שבוע היית פה, אמרת שהוא התיישר, אמרתי ש... דיברת עליו טוב. אמרתי שהוא טעיתי. אמרתי שנפתלי בנט בשבועות האחרונים, ביצירה הזו, שהוא אמר שגדעון סער זה מפלגת שנאה, וכשהוא בא באמצע והוא לא פוסל, קניתי את זה. אבל מרגע מסוים שהוא התחיל לנקוט בפעולות בעיקר, החתימה, יש עוד חודשיים, החתימה המתואמת הזו עם גדעון סער ויאיר לפיד עם איווט ליברמן, שמע, זה לא צירוף מקרי. ברור. מה קרה? אתה לא יכול לחכות, אולי תהיה עוד מפלגה במגזר הדתי. זה ברית אחי. ולדעתי בסוף תהיה יעקב ברדוגו, כרגיל. תודה רבה לך. ראשון מצוין שלנו. אנחנו נצא לפרנסה, תכף יהיה פה עורך דין שמחה רוטמן, הוא יהיה לפחות מצוין כמו יעקב ברדוגו, כך הוא אמר כמעט. יותר טוב, יותר טוב. שימון יישאר אותו דבר. שמחה רוטמן. עירית בכלל תישאר המלכה שלנו, לא משנה כמה יורדת עליי, אני אמשיך לאהוב אותה. פרנסה. חזרתם אלינו, ערב טוב לעורך דין שמחה רוטמן. ואני רוצה להגיד לך משהו, שמחה, אתה יודע, נוטים לזלזל אצלנו במנדלבליט, ומתברר שיש לאיש הזה כוחות אל-טבעיים. מה זה כוח אל-טבעי? מצד אחד להגיד שאין אישורים בכתב לחקירות של ראש הממשלה, ומצד שני הוא יצליח לספק את אותם אישורים או הוכחות. מקלידים לו אותם עכשיו. תסביר לי איך זה קורה, ומה זה, מה הולך פה? מה הולך פה? וכמה המערכת המשפטית תעבוד עלינו? ואני בערוץ 20, אז אני מתאפק לא להגיד מה היא עושה אלינו מהמקפצה ומכל המקפצות. תן לו, הוא יודע. יאללה, שמחה. לא, אני, כשהתחלת לדבר על כוחות העל של מנדלבליט, חשבתי שאתה מדבר על כוח העל של מסע בזמן. הרי בזמן אמת הוא לא נתן אישורים. סליחה שזלזלתי. בזמן אמת הוא לא נתן אישורים, עכשיו הוא צריך לתת אישורים, הוא ייסע אחורה בזמן, ייתן את האישורים, והכל בסדר, זה בעצם מה שהוא מנסה לעשות. הוא כותב לבית המשפט, תזכיר, כאילו הם עובדים בשבילו. אגב, התזכיר נפתח בחוות דעת משפטית, שבה הוא אומר להם, חבר'ה, אתם לא יודעים מה פסקתם, אני מצפצף עליכם, אתם לא מבינים משפט. זה ארבעה עמודים שבהם, אגב, יש כלל, לא נותנים חוות דעת משפטית על הדין הישראלי לבית משפט. בית משפט אמור לדעת את הדין הישראלי, ואם הוא חושב אחרת ממך, אז אתה מוריד את הראש ושותק. לא אם אתה מנדלבליט, אתה היועץ המשפטי לממשלה, חוות דעת משפטית, לא צריך אישור בכתב. בית המשפט שלח אותך... אמרתי לך אותך להביא את האישור בכתב. בית המשפט שלח אותך להביא את האישור בכתב, כי כנראה שהוא חושב שכן צריך אישור בכתב. כנראה. הוא גם אמר לך, כפי שהם בידיך עכשיו, הוא לא אמר לך, תייצר לי מסמך חדש. אומר מנדלבליט, לא, אני לא צריך, והנה חוות דעת על נייר לוגו שלי. פעם הייתי חושב שצדדים צריכים לטעון בפני השופטים, ומה שהשופטים מחליטים זה מה יש. היום אני יודע שאם אתה היועץ המשפטי לממשלה, אתה פשוט מגיש להם מזכר. מה הדין הישראלי לדעתך? מה בית המשפט עלה על זה? בית המשפט קיבל? עוד לא עלה, זה קרה היום. בוא נראה, חכו, כולנו נקצוץ ציפורניים. אבל זה החלק הראשון. ואז הוא בא ואומר, בתאריך זה התקיימה ישיבה, סמכו עליי, אמרתי שם שזה בסדר. זה מופיע בפרוטוקול, חלק ממכנו בזמן, חלק ממכנו אחר כך. קיצור, התשובה היא אין אישורים, לא ניתנו אישורים בכתב. זה לא מטורף הדבר הזה, סליחה על השאלה התמימה. רק רגע, זה מטורף? וזה שטוענים לך, עזוב הכל, אתה נמצא בתיאטרון אבסורד. תיק 4000, כל התזה שלו מטורללת.
בדיוק אני עברתי היום, היה לי מאוד משעמם במשרד, אני עברתי על המקרים, על ה-315 מקרים, היה לי משעמם, עברתי עליהם. תרצני? אגב, אני מאוד, הבקשות, תכתבו על זה, תשפרו את זה, כתוב דרישה. כאילו יש דבר כזה, דרישה. דרש ראש ממשלה, הדרישה נהנתה, הדרישה לא נהנתה. אז א', אם הדרישה לא נהנתה, כנראה שהיא לא ממש דרישה. אבל אתה אומר שעברת עליהם, מה ראית? ואתר הבית, כידוע, אתם יודעים שדרוקר היה לו מאמר, הוא קרא לזה שביבי הוא העורך הראשי. היה, בנימין נתניהו הוא העורך הראשי, זה היה כותרת המאמר של דרוקר. העורך הראשי של וואלה, איכשהו הרשה לזה שבמאמר על פוסט שלו בפייסבוק יהיה כתוב שהוא המסית הראשי לרצח רבין. זה היה הכותרת. עכשיו, אתה קורא ואתה רואה עוד ועוד ואתה רואה איזה בקשה שצריך להעביר דובר של ראש ממשלה, איזה ראש אגף ההסברה הלאומי, שצריך להגיד, חבר'ה, ביקר ראש ממשלת יפן, תעלו איזה אייטם, והוא צריך לבקש. אז כנראה... לא, זה דרישה. לא, זה דרישה. בקיצור, כל כתב האישום הזה... ועל זה מעמידים אותו לדין. כל כתב האישום הזה הוא מגוחך, מההתחלה ועד הסוף. אבל בדבר אחד אתה צריך לתת לי, דבר אחד אתה צריך לתת לי, באמת בואו נודה, אנחנו כל הזמן מבקרים את הפרקליטות ומערכת אכיפת החוק, בית המשפט ביקש מהם לתקן את כתב האישום, הם תיקנו אותו. הם לא. בואו נברך אותו. מה? הם לא תיקנו. אני בשוק, סימן. לא תיקנו. הוא הרג אותי. מה? הם כן תיקנו. הם הוסיפו דרישה. לא, אז תן לנו מראש, היה לך שרשור מצוין. לא, לא, הם תיקנו, אני אגיד לכם איך הם תיקנו, כי אני שמתי לב לזה ואני, אין לי עיני נץ משפטי, וגם לא ראיתי את כתב האישום המתוקן. הם החליפו את הישות המשפטית של נתניהו ובני משפחתו לניר חפץ, לישות המשפטית. ניר חפץ, אחרי שהם התבקשו במפורש, אם אתם רוצים להאשים את ראש הממשלה, תאשים את ראש הממשלה, והם נותנים דוגמאות שזה ניר חפץ ביקש. כתוב שאם אתם טוענים שהוא ידע, תכתבו שהוא ידע. מה אתה אומר שלך? אתה עשית שרשור. התשובה, דבר ראשון הכי פשוט שיש, אפשר להיכנס לוויכוחים משפטיים, אם הם תיקנו או לא תיקנו, ומה תוקן, ומה ההבנות, ומה זה בני משפחתו וישות משפטית, וכל מיני מילים שכולם אוטומטית נרדמים. אני יודעת, אבל לא, אני יודעת שאין דבר כזה ובני משפחתו, ואני לא מתמצאת במשפחתו. לא, נכון, אבל... אז זה נראה לי, על פניו זה נראה לי... אבל השופטים סימנו להם בבדידים. בבדידים. הם עשו להם את העבודה. אגב, שופט לא צריך להגיד לפרקליטות איך לתקן את כתב האישום. עשו להם ג'סטה. עשו להם. אמרו להם, כי בית המשפט אמור, לבית המשפט יש את תרחיש בינארי. חבר'ה, הכתב האישום שלכם לא תקין, אני מוחק אותו. אם אתם רוצים, תגישו בקשה אתם לתקן אותו, ואני אחליט אם אני מרשה לכם כן או לא. אבל אצל ביבי זה אחר. בית המשפט זרם איתם. לא, לא אצל ביבי, אני חושב שזה לא, אוקיי. זה לא דבר, זה אמנם נדיר, זה אמנם נדיר שבית המשפט מרשה לתקן כתב אישום, אבל זה קורה, זה לא המצאה לכבודו. אבל הוא עשה להם בבדידים, הוא אמר להם תתקנו את סעיף 18, 22, 23, 20, כתב להם באיזה סעיפים, חלק מהסעיפים שבית המשפט סימן להם, תתקנו פה, פה, פה ופה, לא תקנו, למה לתקן? ארבע סעיפים מתוך העשרות שביקשו פשוט לא תוקנו, אפילו לא קצת, אפילו לא שינו מילה, בחלק מהסעיפים שביקשו תיקון, הם הוסיפו את וו החיבור, כאילו דברים כאלו, אבל מילא, מילא זה קצת כבוד. אמרת שנתקן סעיף, אנחנו לא מבינים אותך, אנחנו לא מבינים מה אתה רוצה שנתקן, הוספנו וו החיבור, תעשה לנו מערוף. ועכשיו מנדלבליט הודיע אליהם שאני לא אתן לכם, ואתם לא יכולים להכריח אותי. עכשיו, בית המשפט צריך לקבל החלטה, ועכשיו צחקנו, צחקנו ונהננו, נהננו. בית המשפט צריך לקבל החלטה. או שהוא נותן לפרקליטות לצחוק עליו ועלינו ועל כל המדינה, או שהוא דורש מהפרקליטות לעמוד במה שהוא עצמו אמר. בית המשפט אמר, תתקנו כתב אישום, לא תיקנתם, לכו הביתה. אתם רוצים עוד ארכה? שמחה. תבקשו ארכה. שמחה, אתה צוחק עלינו? לא אני צוחק עליכם, זה הפרקליטות. שנייה, אמרתי לכם להביא אישורים, לא הבאתם אישורים. והקטע היפה, אני מבקש, הם הגישו יחד עם המסמך היפה הזה של היועץ המשפטי לממשלה על האישורים, בקשה להבהרה. אנחנו רוצים להבהיר... שבית המשפט יבהיר לנו שמה שאנחנו עושים זה מה שהוא אמר. לא חס ושלום שאנחנו מבקשים להבהיר לנו את החלטת בית המשפט. אנחנו מבקשים להבהיר לבית המשפט שצפצפנו עליו, ובכוונתנו להמשיך ולצפצף עליו. שמחה, יש פה דברים לשעה של תיקונים, אבל אנחנו צריכים עכשיו להיפרד ממך ולעבור לנושא הבא, לנושא גנים שאת מאוד רצית. בסדר, יונתן, תירגע. שמחה רוטמן, עורכים מצוין, תותח, תודה רבה לך. תמשיך להתקן אותנו, כי לדעתי כבר עברנו לתחום הבידור והקומדיה. סתירה. משפט ורצינות אין פה. עובדים עלינו בעיניים, מערכת המשפט שיהיו בריאים, בסדר? כן. תודה רבה. תודה רבה. ועכשיו רבה. אנחנו מזמינים את לוסי חדידה. כן. יושב ראש ארגון הבנים. הגנים. כן, ברור, תשמע, אנחנו יודעים שכולם רוצים את החיסונים, בניגוד למה כן. שחשבו, שאף אחד לא ירצה ולא ירצו להתחסן. סתערות רבתי. לא, אנשים רוצים להיות בריאים, זה דבר שהוא טוב. אבל בגלל כל מיני סיבות, חלקם אני מניחה משיקולי מדיניות ציבורית, חלקם יכול להיות שגם לחצים פוליטיים, הוחלט אחרי שיגמרו את האוכלוסיות בסיכון, המבוגרות, לתעדף את מה שנקרא עובדי מערכת החינוך, אבל אנחנו כולנו יודעים שהם מדובר במורות וגננות.
בוא נראה, ועיריית תל אביב כמובן נהגה אחרת, וחיסנה, חולדאי, תכף תגידי את הנקודה, יונתן רוצה שאני אראה מה היא רק כתבה, בבקשה. עיריית תל אביב, מחלקת החינוך בעיריית תל אביב, אתמול פרסמה הודעה שמתויגים בה גם רוני גמזו וגם הסתדרות המורים בישראל, והם אומרים ככה, כנס החינוך הגדול ביותר התקיים היום במתחם החיסונים של איכילוב, אלפי עובדות ועובדי מערכת החינוך התחסנו, תודות לפרופסור רוני גמזו, מנהל איכילוב, רון חולדאי, ראש עיריית תל אביב, יפה בן דוד, מזכ"לית הסתדרות המורים ועיריית תל אביב יפו, וזה לא הכל, הם אומרים גם מוזמנים... אני רואה פה אגב שוחד לקראת בחירות. מוזמנות גם גננות מהחינוך לגיל הרך, ש... ואגב, אחר כך כשקמה על זה תרעומת מסוימת, בגלל שעוד לא הגיע זמן התיעדוף מבחינת החלטת הממשלה. צריך להגיד, שר הבריאות כעס עליהם ולא סיפק היום חיסונים לאיכילוב. בכלל, ולכן כן. בכן, ולכן במרכז בכיכר רבין אין היום חיסונים. ויש אנשים, כמו שאני אומר, אבל זה ברשת היה רחב. אנחנו רואים פה ציון השם של רוני גמזו, שיש דיבור שאולי רוצה לרוץ תל אביב, וחולדאי שרוצה לרוץ ברמה הארצית, ואנחנו מדברים, ולא התחלנו לראיין אפילו את המוריינת שלנו. את לוסי חדידה. תגידי, לוסי, אתם נהנים, אבל עושים פה עיריית תל אביב, עושה פוליטיקה קטנה, מצפצפת על כל מדינת ישראל, ועושה מה שהיא רוצה. אני רוצה להגיד שהיא חיסנה וחוסלה. חיסנה וחוסלה? חיסנה וחוסלה. תסבירי לי את זה. על היוזמה הזאת שהיא עשתה. הרי אתמול היא פתחה את זה לצוותי חינוך, ופשוט חיסלו את המיזם הזה. תראי, החיסונים הם לא, את יודעת, רכוש מקומי. יש קריטריונים, ובואי נאמר שזה מוצדק לחסן גננות לגיל הרך, ששיעור התחלואה שם מאוד נמוך. אני לא מבקחת, יש החלטה ממשלה, את יודעת, ואת בטח לא הבן אדם להתווכח איתו. אבל... אני לא מבינה את ההיגיון שיש איזשהו מגזר שעירייה מחליטה לטובתו לחרוג מהנחיות משרד הבריאות. החיסונים זה לא משאב של עיריית תל אביב. עדיין. אנחנו עדיין מגזר שעדיין עובד ולא בסגר. אני כיושבת ראש ארגון של גנים פרטיים בכל הארץ, אנחנו לא בסגר. שבוע הבא אתם תעבדו? אני עדיין לא קיבלתי... כי אני מנסה להבין למה חולדאי בעצם חיסן את אנשי הגנים. את הגנים. מילא הוא עשה, הוא הלך נגד המדינה ועשה מה שהוא רוצה, כי חולדאי יש לו דין משלו. אנחנו מכירים את מדינת תל אביב. אבל כולם נכנסים לסגר. אז למה לקחת את זה מאנשים מבוגרים? אני פשוט לא מבין. קודם כל, אני אפילו לרגע לא אומרת לקחת את זה מאנשים מבוגרים, אבל אנחנו עובדים, ואני כל יום בסכנה, ממש כמו רולטה. אני בטוח בזה. כל יום ילד קטן, אני בגילאי לידה עד 3, כל הגנים שלנו, כל יום צוות אחר בבידוד, גן אחר בבידוד. את לא מקבלת את החלטת הממשלה, את לא סומכת עליהם? לא. תראי, לוסי. היום לצערי. רגע, תראי, המדינה החליטה, ויש לזה היגיון, אגב, רפואי, למרות שאפשר באמת לדבר על זה שצריך לחסן את אלה שיש להם יותר סיכון להידבק. אבל המדינה החליטה לחסן את אלה שיש להם יותר סיכון למות. לדוגמה, שפעת, אנחנו יודעים שזאת מחלה שהיא פוגעת יותר במבוגרים, היא פחות חמורה מזה, ונגיד, רק העונה הזאת בחורף, לא הגיעו מספיק חיסוני שפעת, ולכן קודם חיסנו את האנשים המבוגרים, ואז הגיעו לאנשים שהם צעירים יותר. אז אגב, שפעת שהיא גם כן מגיפה, לא הייתה מלחמה של, נגיד, התאחדות הגננות, תתעדפו גננות, כי הן גם חשופות לשפעת. אוקיי, זה עדיין לא... למה? אתם בריאות, אתם צעירות, הגיל הממוצע צעיר, הסכנה לחייכם יותר קטנה מאשר הסכנה לחיי, אגב. אוקיי, אני... או לחיי. או לחייו של שמעון. למה לכם מגיע... אתם בסיכון יותר נמוך. אז אני אשמח לענות. כל עוד אנחנו באמת עדיין עוד עובדים, ואנחנו לא בסגר, אנחנו בסכנה יומיומית, דקה-דקה, לכל הדבר הזה. היום היה רעיון עם מישהו מבית חולים באזור המרכז, רופא. והוא אמר שהמקום קורס והוא רואה אנשים בני 40, שאני כבר 46. לא, טנטונה. צעירה. והמצב ממש, ממש עם המוטציה. בסדר, זה ברור, אבל ברור שהמבוגרים יותר. יש לך חשד, ברור שהמבוגרים. רגע, אני רוצה להביא, אני רוצה לחדד את מה שירית אומרת. האם את, באמת, את בן אדם נראה לי נחמד וטוב. את מרגישה בנוח שבכל הארץ לא עשו את מה שעשו בתל אביב. את לא מרגישה קצת שתל אביב שוב... מרשה לעצמה לעשות מה שאפשר לעצמו. אתה יודע איפה אני לא מרגישה נעים? איפה? ברגע שאני שומעת שכל מיני פוליטיקאים דחפו כל מיני אנשים הרבה יותר צעירים ממני, ממך ומאוד הרבה, כדי שיתחסנו ללא כל... חולדאי הוא גם פוליטיקאי, את יודעת. כן, תראי, אבל השיעורים האלה מאוד נמוכים של אנשים מאוד צעירים, ראיתי את הנתונים. לא, מבחינת... אבל זה לא בסדר, את צודקת. זהו. את צודקת. מבחינת... אבל פה עשו לכם איזה סוג של מערוף סקטוריאלי, גם זה לא כל כך בסדר. לוסי, איזה מזל את. תאומי.
אוי, נעד, אי אפשר איתו. יפה מאוד. כן, זה מה שחדידה. כן, לא שחדידה. דבר אחד, ואתם מצאנו אותו. אימא, מזל אוויר. את מוזניים, אני תאום ותאומי, מה את עושה? אנחנו באוויר. כן, אנחנו באוויר. שלושתנו נסים. אנחנו נמשיך לטוס, אנחנו נצא לפרסומות גם. ורק שנהיה בריאים. יהיה פה חבר כנסת מהליכוד בהפתעה. אתם לא תאמינו מי יגיע. דקה, ותחזרו אלינו. פרנסה. תודה. חבר הכנסת מהליכוד, ניסים וטורי, ערב טוב לך. שלום, שלום, ערב טוב. ולמה זה מיוחד? כי הליכוד איתי ליוצר רעיונות, ואתה הגעת אלינו. עכשיו אתה אומר לו, היית צריך להגיד לו בסוף הרעיון, שהוא לא יכול לך לנו. לא, ניסים, תשאר אותנו. היה מקרה כזה שמישהו קם והלך באמצע רעיון? לא, אתה יודע שאנחנו בסך הכל, אנחנו נשאל אותך שאלות קשות. נראה לי שביבי יוותר. כן, אנחנו נעשה, בגלל עירית לדעתי. כן. שאתה צריך להבין, הוא מזל הקרב, אז אנחנו נשתדל להיות איתו זהירים. ניסים, מה שלומך? בסדר, ברוך השם. מה המצב של הליכוד לקראת הבחירות? תשמע, יהיו הפתעות לדעתי, לאחר המהלכים של... כבר יש הפתעות. כן, תמיד. יהיו הפתעות. לא. מה זה הפתעות? למה אתה מתכוון? תראו, זה לא מה שקורה במפלגות אחרות. שאחד הולך, פתאום ההוא ככה, יש היום השבעות בכנסת שכאלה מספר 45, 50 וכל מיני חלומות בכחול לבן. כן. הליכוד יהיה מעניין, יהיה מעניין בכיוון חיובי. אנחנו מפלגה מאוד מגובשת, אף אחד לא זה, חוץ מה... אנחנו יודעים מה שהיה עם גדעון סער. אבל עכשיו כרגע אנחנו רשימה מגובשת, יש את השריונים של ראש הממשלה, ומפה אנחנו נמשיך. הייתה מחלוקת על השריונים של ראש הממשלה, הרי יש לו כבר שריונים עוד מהבחירות הקודמות. מי אתם... בעצם מה אני שואל אותך? אתה יומיים חבר כנסת, אני יכולה לשאול אותי את מי שריינו. לא, אני ותיק, אני ותיק, אני חודש כבר, יש כאלה יומיים, היום הושבעו חדשים. אז כבר מתייחסים אליי כוותיק, אני גם נואם, יש לי הרבה מה להגיד, גם בכנסת, כל יום יש לי שני נאומים. יש דיבור על לשריין את אורלי לוי, שאני חושבת שהיא חביבה של הרבה מאוד מצביעים מכל קצוות הקשת הפוליטית. האם זה נכון, הליכוד רוצה, צריך את אורלי לוי? אני אומר, למרות שזה תמיד ירחיק אותי עוד שריון, אני חושב שאם הובטח לה, היא תשוריין, זאת אומרת, זה מה שביבי יחליט. אני לא יודע, לא הייתי בחדר. תגיד לי, אתה שמעת קריאה לאנשים בציונות הדתית להצביע על הליכוד? כן, היום בנאום בכנסת... למה? יש את סמוטריץ', יש את בנט ושקד, יש את ימינה, מה הליכוד נותן להם? אני מרים לך. לא, סבבה, אין... זה היה יפה. זה היה יפה. כן, שימון, העניין הוא שאתה רואה שימינה וכל השמות שאמרת, יש שם גם כן... בנט ניסה לבנות איזה מעין מפלגה דתיים, חילוניים, לעשות שם איזה משהו שזה נראה מאוד חיקוי של הליכוד. למה? כי היום הקראתי מעל בימת הכנסת את חברי הכנסת הסרוגים של הליכוד. תשמע, הליכוד זה בית אחד שלם. הרי מה הדת אומרת? אז את אומרת, שמע, עם ישראל כולם ביחד, לא תתגודדו. אתה מבין? הרעיון נכון. של הדת זה אחדות בעם ישראל. אתה יודע, קבל חילונים ודתיים ו... אתה יודע, יש גם כאלה שהם בעם לא, שלנו... לא, אם סמוטריץ' היה פה, היום איך אני דואג לנושאים שהליכוד לא ידאגו, נגיד לתקציבים למערכת החינוך, להתיישבות ביהודה ושומרון, להתיישבות הצעירה שהליכוד עוד לא יישאר אותה. יש דברים שבכל אופן הציונות הדתית מביאה, שהליכוד לא פתח. אתה הולך על התחרות עם הציונות הדתית? כן, הוא קרא את זה, הוא עשה את הקריאה, אני באמת רוצה לשמוע. אוקיי. אני רציתי לשאול אותו על הליכוד. יריד, תהי קצת סקרנית. אמרו לי שהבסיס לכל אינטליגנציה זה סקרנות. חבר הכנסת וטורי, בבקשה. בבקשה. נשאר לי זמן לענות, רגע, עכשיו נזכור מה שאלת, אבל בסדר, אני זוכר. לא, עוזרתי כדי להשיח אותך. תראה, העניין הוא שתמיד אפשר לצעוק, אתה יודע מה היתרון של סמוטריץ'? הוא יכול לצעוק, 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 ובעצם אין לו חובת ביצוע. הוא היה שר תחבורה נהדר. הוא היה שר תחבורה מצוין, צריך להגיד את האמת. אני לא אומר על שר, אני אומר כרגע. הוא עכשיו יצעק שהוא הציר, היום בבוקר סיירתי במצפה יהודה, ליד קדר. יש שם איזה יישוב שמתפתח, שם אדמה קרקע פרטית של יהודים. שהחליטו שם לפתח את המקום, אנשים קנו קרקעות והולכים לבנות שם יישוב, אני יודעתי היום בבוקר, הנה אני אתן לך עכשיו משהו רק לכם, לערוץ 20, אני יודעתי היום שאני עובר לגור שם, אני תוך יומיים שלושה, מבין לי שם ברצינות מבנה... ברצינות, איך קוראים לו מקום? מצפה יהודה. יפה, איפה זה נמצא? זה ליד קדר. אוקיי. אתה מגיע ל... קדר זה באזור מזרח מעלה אדומים. מעלה אדומים, בדיוק. נכון. מעלה אדומים, כן. משיך עוד קצת ישר, שמאלה, שם המקום. מה זה ישר? אתה משיך עוד טיפה דרום על הדעתי. נכון, אוקיי. נכון, בדיוק. קדר. לכיוון על הזריה, אוקיי. כן. כן. אז אתה הולך לגור שם? כן. מה, זה כן. גימיק בחירות? לא, למה גימיק בחירות? לא מעניין אותי, תשמע, אני אגיד לך מה שקטע של בחירות שיכול להלחיץ אותי, זה רק שהחלטתי לעשות כמה דברים. לא נספיק, תשמע, אני שלושה חודשים חבר כנסת, אני עושה כל מה שאני מאמין בו. הייתי בהר הבית, אני חושב שכל יהודי יכול להיות בהר הבית, במצפה יהודה, לא משנה איך קוראים לזה. חבר הכנסת וטורי, כמה זמן אתה בליכוד? כמה שנים בליכוד? אני בערך 42 שנה, שנים, מאז שביטן צירף אותי בשכונת רמת אליהו, אני גם בן שכונה, זאת אומרת, אני גם דואג לפריפריה ושכונות. אז הראשון לציון.
בראשון לציון, בשכונת רמת גן, בשכונת פיתוח. כן. שמנחם בגין שם אותנו על המפה המיוחדת הפיתוח. זוהר גוף לדעתי הגיע מהאזור הזה. שיקול המזרח, זה הצד השני, אבל אתה יודע, זה שכנים קרובים. חלק מהתלונה המנג'סת ביותר של מפגיני השמאל האובססיביים, היא שארצי שינתה את פניה. יש איזו תחושה שגם הליכוד שינה את פניו במהלך השנים, יש מה שנקרא פרישת נסיכי ההדר הביתרי. וזה הכוונה. כן. פחות אשכנזים ויותר וטורים. זה בדיוק משלים אחד את השני. זה גם וגם. רק לא רק ארצי שינתה את פניה, גם עירי שינתה את פניה. תל אביב שאני הכרתי שהייתי פה צעיר, היום היא עיר אחרת לגמרי. נכון. היא לא הייתה פעם כזו עיר שמאל. העניין הוא, תראו, הליכוד לא שינה את פניו. תראו, יש שם הכל מהכל, צריך לקבל את כולם. היה קשה לקבל אותי גם, כן? כשנכנסתי לכנסת, אז דברים שחיפשו עליי זה כאילו איזה בעיות כלכליות היו לו. ואני אמרתי, יש תלת כליה בעבר, אני דיברתי על זה מספיק בכנסת. וגם נפלתי כלכלית בעקבות זה, הייתי שכבתי ממש, הייתי במצב גמור לגמרי, וקמתי כמו אוף החול, השתקמתי, הרמתי את עצמי, אז מה עניין את האנשים? איפה באת? אתה משכונה, אתה זה, חבר'ה, נסיכים על כרכרות, נגמר הסיפור. היו יחסים, יש מתחים עדיין בליכוד בין באמת הדור המייסדים, הוותיק שהמפלגה לשמו ושם. בין האשכנזים למזרחים. אשכנזים? בואו אני אגלה לכם סוד. אוקיי. לא, אנחנו הספרדים, תמיד הולכים אחרי הליכוד. אוקיי, אני ספרדי במקרה, אבל הילדים שלי הם חצי חצי. אבא שלי טריפוליטאי, אמא שלי עיראקית, אשתי חצי פולניה, חצי רומניה. האמת? הילדים שלי רבי רבי רבי, פה זה נגמר כבר, הפסקנו לדבר על זה, אבל בליכוד, בגלל שאתם שואלים, אני אענה לכם. ושים לב, אתה יודע מה, אני אפתיע אותך, יש לנו בליכוד, תמיד המנהיג שלנו בדרך כלל הוא פולני. איך זה? שמת לב לזה? איך זה? אנחנו גם מזרחי. הרי נתניהו גם ספרדי, הוא אמר, יש לו קצת כמה זה. תסתכלו עליי. ככה נראית פולניה. האם בראשות מפלגת כחול לבן יכל לעמוד בסיס שלה, יכל לעמוד מישהו ספרדי? לא. לא. אז אצלנו בליכוד כולם יכולים להיות מנהיגים קודם כל. סחתן. אנחנו מנסים. גם כן. לא מחליפים ככה, ואין לכם מדגם סטטיסטי בשביל לדבר על הפרופיל של ראשי הליכוד, בגלל שהיו בסך הכל רק ארבעה. אנחנו הולכים אחרי נכון. המנהיג שלנו, בגלל סיבה אחת ברורה, כן? כי לא קיבלו את מנחם בגין, לא קיבלו את שמיר. אתה יודע, מושחתים, נמאסתם, זה היה שמיר. לא ביבי, ביבי לא המציא את זה. ורוצח זה בגין, וכשנתניהו ילך, יגידו, אנחנו מתגעגעים לנתניהו. ודיברתי ב... כל השתיקים שלהם מוכרים. ניסים וטורי, שיהיה לך בהצהרה, אתה תותח. תודה רבה, תודה. אוהבים אותך שיהיה לך בהצהרה גם, שאתה מיהו לא יכול להיות מתנחל. ומצפה יהודה. מצפה יהודה. אני אזמין אתכם איתי, תעשו שידור משם. אני עירית תבוא, אני כבר הפכתי להיות תל אביב. סתם. פרנסה, ותכף נחזור, אנחנו נדבר על השפה העברית. בוא עירית, תיתן את הטון, למרות שאני בקיא ממנה הרבה יותר. דקה ונחזור. היום הוא יום הלשון העברית, ונמצא איתנו המשורר וחבר האקדמיה ללשון העברית, מירון איזקסון. שלום רב, חבר יחד איתך שם. אני רק על תנאי, אתה באמת יודע... נינו של מה זה יהיה. נכון. ואתה הנין של מישהו שכבר, בגלגול קודם היה יושב ראש ועד הלשון העברית. נכון, היה שני. שחליף את בן יהודה, תספר לנו אנקדוטות. בסדר, מה זה היה יושב ראש בין בן יהודה לבן ביאליק. והוא היה לו בן שהוא איבד אותו בנילי, ובת סבתא שלי מרגלית שהתחתנה עם איזקסון, לכן שמי איזקסון. עכשיו למשל כשביאליק היה מגיע לירושלים היה ישן שם, היו מוצאים את אבא שלי מהמיטה, שלא יגידו ש... וביאליק היה ישן במיטה של אבא שלי שם בבית בירושלים, וביאליק אמר שכדי להיות משורר אתה צריך לשמוע איך ילדים צוחקים, ולא היו לו ילדים. נפלא. אז הוא לקח את אבא שלי ואת אחותו דודה נפלא, שלי שעוד בחיים לקרקס כדי לשמוע איך ילדים צוחקים. להיות משורר... ועד הלשון היה אהוב? עבד על... היו, תראה, תמיד היו סביב זה כל מיני ויכוחים, כמו איזה שפה ידברו בטכניון, ואיזה פה ואיזה שם. קצת גרמנית כמובן. זה היה קשור גם בהסתדרות... אני מספר לצופים. בהסתדרות האמורים וכל זה, אבל מה זה נספר לך? הוא היה גם פרדסן, נטע פרדס ראשון ב-1890 ומשהו, אז אנשים עשו הרבה דברים. יום אחד הוא בא והוא מוצא פועל בזמן העבודה, קורא ספר. אומר לפועל, אני שואל, הוא מסתכל לספר ניטשה. אין הרבה פועלים. אומר לפועל, אני שואל אותך שאלה, אם אתה יודע, ויתרתי, לא יודע, מנקה מסחרך, מנקה בחף. הפועל ידע, והפועל, לפי הסיפורים במשפחה שלנו, היה א' ד' גורדון. יפה. כן, אז... היה צריך לנקות מסחרו, לדעתי. אז אני חושב שאני הנין הראשון, אני מניח שאני הנין הראשון שחבר באקדמיה של מישהו שהיה. אז שכם חברים באקדמיה, כמה מפריע לך שהשפה משתנה והופכת להיות סלנגית? סלנגית לא אכפת לי, אבל מה שכן אכפת לי, שאנשים מדברים במעט מאוד מילים, כולל חלק מהסטודנטים שלנו, והגעתי למסקנה שכשמדברים במעט מילים, זה מראה גם משהו על המחשבות. גם המחשבות קצת מוגבלות. אתה היום מבקש מאדם שבוגר תיכון או אוניברסיטה לבטא משהו, איזה מהלך, לשוחח,
נבלים. אבל העברית, אנחנו גם יודעים מה התנ"ך, היא שפה מצומצמת, נגיד יחסית לאנגלית שיש ולדעתי... היא מרוכזת, היא מרוכזת. הפלא בתורה, למשל, שכתוב על יעקב, ואהב גם את רחל מלאה. בחמש מילים, אוהבת שתיהם ואת רחל יותר. זה פשוט לא נתפס. אבל הצודקת שהיא מצומצמת מצד שני... ואני אוסף כל הזמן מופיע המילה עוד. נכון, וזה קראת אצלי. אי, איזה שובב, איזה שובב. שובב זה אני. שובב חכם. אבל העניין הוא שהיום אני מרגיש שאנשים מפחדים מלכתוב משהו מעבר לעמוד, מפחדים להגיד, אתה יודע, פעם היה דיבייטס, ויכוחים כאלה. היום לא מחנכים את הילדים לזה, אנשים מאוד, גם אנחנו עכשיו סביב האימוג'ינג, איך קוראים לדברים האלה שלוחצים עליהם? רגישונים, ראינו בישיבה הזאת. זהו, אני... לפחות אתה היית. אני איחרתי לישיבה, רציתי להגיע. אתה לא חבר אקדמיה, שמעון. רוצים לקבל אותי. שאל אנפילה אותך. אתה בישיבה של מטה, ואנחנו ישיבה של מרתף. הייתי אומרת לשמעון, שאל נעליך, אבל הוא לא בא עם נעליים, אלא עם גרביים. עירית, אני לפעמים כותב לאנשים משהו מלא התרגשות, והם עונים לי באיזה דבר קטן כזה. פרל זקסון, אנחנו חייבים לסיים, תן לנו משפט לסיום, לכבוד יום השפה העברית. שאני חושב שהנס של תחיית העברית לא פחות מהנס של מדינת ישראל. נפלא, ולדעתי הוא גם לא יכול להתקיים. ונסיים המשפט האדיר שאמרת מפיו של ביאליק, אדם לא יכול להיות משורר אם לא שומע צחוק של הילדים. נכון. תודה רבה לך, משורר. ואדם לא יכול ללכת הביתה אם הוא לא אומר שלום לראל ולבועז. ולעירית לינור, תודה רבה לך. ועכשיו, הסיפור המרכזי של ערוץ 20, אראל סגל ובועז גולן, אנחנו עוברים אליכם. מה קרה? אתה כזה רגוע לאחרונה, אתה כל כך רגוע, זה פשוט מדהים. אגב, אמרו לי שאני צריך זקן כמו של ריקלין, אבל עם קרחת זה לא... הנוכחות של אירית מרגיעה אותך, אתם רגועים מאוד ביחד. ממש, הדלאי למה וה... כן, אירית הדלאי ואתה הלמה. תודה רבה לשניכם.